רגע, אני צריך ללכת טיפה יותר פה שאני אעשה לצאת. היום יום שישי, אנחנו בנמל תל אביב ויש רוח, אני מתמדת אליך בגלל הרוח, כי אני פותחת שהשמלה שלי צריך ברוח. על הסלע לאו? כן. אבל מה זה יום יפה היום? בנעים. בנעים, אנחנו כאן עם העגלה ולי את צריכה להירדם. ולמה אנחנו בנמל, עידן? סתם. עידן קם בבוקר, היה מתחשק לו להגיע לנמל, אמר לי בואי הולכים לנמל, למה? אני לא יודעת, אין פה מה לעשות. קנה משהו, קנה קצת ירקות בעניינים, אולי נבשל משהו. אהבתי, אולי נבשל משהו. אולי תבשלי משהו. הבעיה שתמיד כאילו אנחנו קונים ירקות ובסוף לא קורה עם זה כלום. אני רוצה לקנות נעליים ויש באמת בנמל כמה חנויות לנעליים שאני אוהבת, אבל אני מתלבטת אם לקנות פה או לחכות כבר ללונדון. לונדון, לונדון, לונדון. אז אני לא יודעת, כי שמתי לב שכאילו הרגל שלי גדלה בהיריון והרבה נעליים שלי קטנות עליי, ועם הציפורן החדרנית זה ממש כואב. אז היום אני עם אלה, תראו, כאלה, וכאילו שמתי לב שביום יום פשוט אין לי נעליים שהם לא עקב או שהם לא סקף, צריכה נעליים. הנה עידן, אף פעם לא מחכה לי, תמיד אני הולכת מאחור. תמיד הוא לא מחכה לי, כי הוא רואה את הים והוא אומר אני חייב לראות הים. כשהוא רואה את הים הוא מאבד ריכוז, לא יודע מה לעשות עם עצמו. אוקיי, יש לי פתרון, עליתי כאן על משהו, יש לי סטארט-אפ. כשאתם מטיילות ויש רוח והשמלה שלכם עפה ברוח, תיקחו את הז'קט או את הסוואטשרט ותקשרו מסביב למותניים. נכון, זה קצת 90's, אבל 90's חוזר לאופנה קודם כל, וגם זה ירזיק את זה, ואז לא צריך לדאוג שיראו לכם את הטוסיק. אה? סטארט-אפ. עידן, אתה מתאים לים עם החולצה. כן. אתה ממש משתלב, לא רואים אותך. עם השמיים והים, תראה איזה צבעים יפים. עידן עצבני עליי, כי הוא כבר רוצה להגיע לשוק, ואני נהנית מלעשות כלום. איזה כיף זה, להסתכל ולא לראות כלום. רק ים. ושם יש מישהו על כמו גלשן כזה, שהוא כאילו, אני לא יודעת מה הוא עושה שם. אבל בגדול כלום בשקט. אני יכולה לנחש? אתה רעב? השעה כבר 10:30, עוד לא אכלתי כלום היום. אז ברור, זה לא מפתיע. לא בסדר. טוב, אז מה אתה רוצה לאכול? לא יודע. אתה רוצה סנדוויץ' בשוק? עידן, יש לו קטע, יש פה סנדוויץ'ים שעושים עם דברים, מה זה דברים מגעילים בפנים? כל מה שמסריח הם שמים בסנדוויץ'. סרדינים, אנצ'ובי, כל הדברים שאני לא אוהבת. ועידן אוהב, אז זה מה שבא לך בטח, ואז תהיה מסריח כמו איזה מישהו זקן. יש! תראה לנו את הסנדוויץ' המסריח שלך. את שלך, הסנדוויץ' המסריח. זה המסריח שלי. זה הסנדוויץ' המסריח שלך. עם הרינג. אוי, בן כמה אתה שאתה אוכל הרינג. של הסבתות. אני בטוחה שחצי מהצופות שלי לא יודעת מה זה הרינג. טוב, אנחנו עכשיו כמה שעות אחרי. אני חייבת להודות. לא היה לי חשק לעשות ולוגים, כי כשהיינו בנמל היא התחילה כזה לפקוד, היא הייתה נורא עייפה והיא לא הצליחה להירדם בעגלה שלה, כי נראה לי היא כבר יותר מדי גדולה לאמבטיה וצריך להעביר אותה לטיולון, ואני מנסה, איך אומרים? To prolong it, לדחות את זה כמה שיותר, בגלל שזה יותר בריא שהיא תהיה על הבטן. אז אבל נראה לי שהיום אנחנו באמת נעבור לטיולון כבר, כאילו זהו, היא שוכבת וכאילו הראש שלה נוגע פה והרגליים כאילו כמעט דוגות וכאילו כבר לא נוח לה. מסכנה. ממש מסכנה. טוב, היא ארוכה כמו אבא שלה. והיא בכתה וזה וככה, ואז כאילו באמת הפכתי להיות כאילו ילד בן 4 ואני אומרת לי, דן, אני לא אוהבת את הנמל, אני לא רוצה להיות פה יותר. אז הלכנו. אז את מודה. כן. אני מבין שאת מודה. כן. לא, זה נגד, זה כן. ואז יש לי קטע שכאילו כשדברים נהיים כזה אינטנס ואוברוולמינג והיא בוכה וזה וחם לי ואין צל ואז אני כזה ואני חייבת פשוט לעוף מפה עכשיו, אני לא יכולה להיות פה יותר. כמו ילד בן 4. כן, אבל האמת שגם לליה יש את זה, אתה יודע עכשיו שאני... היא מותר לה, כי היא תינוקי. היא בת 4, אז כאילו מותר לה. תחת ל4, אבל מותר לה. לך לא מותר, כי את כבר כמעט בת 30.
אומייגאד, אל תגיד 30 בחיים. זקנה כזאת. בחיים אל תגיד 30. אז יש היום, האמת שהשבוע, לא היום, אבל השבוע היה לחבר שלנו ירון יום הולדת, אז היום אנחנו חוגגים לו במסעדה, ואמרתי לידן, אני לא יכולה עם לי, אני לא יענה. אז ביקשנו, עשינו גיוס בייביסיטרים, ומצאנו את אחות של עידן, שתמיד... שזכתה הפעם, ותמיד כיף לה, אז... מה תעשי איזה תחרות בערוץ, שמי שתזכה בליה להיות בייביסיטר? לא נראה לי, לא נראה לי. כמה שאני אוהבת אתכם, אני לא לוקחת סיכון אם להעביר את הבת שלי לאיזה מישהו שאני לא מכירה. אבל קיצר, אז כרגע הורדנו אותה ואנחנו עכשיו בדרך למסעדה, וזה פעם ראשונה שאני הולכת למסעדה בלעדיה בהרבה זמן, ואני אוכל פשוט ליהנות. זה כיף. שתי בקירי. זהו, אני בדיוק רציתי להגיד, אני רוצה לשתות משהו אלכוהולי. כן. רק שיש לי בעיה עם לשתות אלכוהול. שלוק אחד וזהו. אז אנחנו עכשיו בארוחת צהריים של ירון. מזל טוב, ירון. מזל טוב. וכולם פה, נראה לי אתם כבר מכירים פה את כולם. רחלי, גם את היית פעם, נכון? את היית פעם. כן, היה משהו. ויורן, שלום, כוכב. שלום, שלום. שלום, שלום. הבייביסיטר. הבייביסיטר? סתם, הוא לא באמת הבייביסיטר. ואת יונתן לא נראה לי שאתם מכירות, אבל שם. ואת בבה אתם כמובן מכירים. אנחנו אכלנו... מה? יש לך משהו להגיד? מה זה הילדות? שיהיו ילדים כבר. כן, נכון. הגיע הזמן, שיהיו ילדים. שיהיו ילדים, נכון, נכון, נכון. הגיע הזמן. איך עושים? איך זה עובד? הלו? רואים אותי? אתה תשבור את העדשה, אבל צריך ללמוד... אנחנו עדיין צריכים ללמד את עידן איך עושים ולוג, הוא בא לצלם כאילו את השלט. A1, A1. רגע, תראה להם מה היא לובשת, תראה להם! לא מראים להם! תראה להם! יופי! הכל ורוד! עברנו לטיולון. צבע טרי של עיריית תל אביב. ואנחנו עכשיו נכנסים לראות את הטיולון, זה קצת תרבות. את מוכנה לראות תרבות? לא נראה לי, עכשיו פיקה. נראה לי לא כל כך מעניין אותה לראות את התרבות שאנחנו גוררים אותה לראות. מה זה? עידן? לא יודעת איפה עידן, אבל יש פה איזה משהו, יש פה רעש. זה מצחיק אותה, היא צוחקת. טוב, תראה איזה תורה יפה יש פה, תסתכל, תראה. יש פה תורה, אבל כן. אוקיי, כן, מה אנחנו רואים פה? את זה אני לא יודע לענות לך, אבל אני יודע להגיד שזה 85 יצירות בצבע שמן אדום, ורשום שם את היתר. אוקיי. זה הכל פה ישראלי כאילו? הכל אומנים ישראלים מה שאנחנו רואים? כן, הכל הקטע. אוקיי, ומה עוד הקטע? אוקיי. כן, עידן, תעשה לנו הסבר. מה? לא רואים אותך, אבל אתה צריך לאור. לא, הפוך, לא מול האור. איזה מצחיק אתה. לפה, ככה שנראה אותך. זהו, אין לי מה להגיד איתו. מה זה? זה דובדבן. זה מגניב, תחשוב, תחשוב. הם מנחים דובדבן. תראה להם שזה כאילו על שולחן. עידן לא יודע לצלם בשביל שתראו על מה הוא מסתכל. זה שולחן. עכשיו, אתם דמיינו שהיה לכם ככה אייפד בגודל הזה. איזה מגניב. זה מה שחשבת, תראי, הם מנחים דובדבן. אני לא חשבתי על זה. הוא ישרוד? הנה, הוא הוציא לו. זה כאילו, כן, הנה, הוציאו לו את הלב. ועכשיו מה עושים? יצפרו אותו בחזרה? מנקים אותו. כן. זהו בגדול. לא, אנחנו חייבים לראות כאילו מה סוף התהליך. מה קורה בסוף? או, שומרים אותו, משתילים אותו למישהו אחר. דבר אחר. מה שאתה יכול להגיד על הנקניקיות? זה מצחיק אותי, אבל... גבוה. זה טעוי אפטי. יש גם קוטי מים. יש פה משהו מגניב, שזה הכל סרוג, ובאופן עקרוני אני יודעת להכין כאלה, אבל זה נראה כמו הים. זה מהמם. וואו. מה, התלהבת ממשהו? איתן ראה את זה ואמר, זה גורם לו להרגיש רעב.
זה באמת מגניב. עידן התלהב. עידן אוהב דברים שהם מכנים. מה? כן, אני אוהב מכנים. נכון. והוא אוהב גם אוכל, אז מכנים ואוכל ביחד זה לגמרי עידן. אז עכשיו ערב, כמו שאתם רואות, ואני השארתי את ליה בבית עם עידן, עידן שומר עליה, עכשיו קילחנו אותה ושמנו אותה במיטה, ואני בדרך, וואו, איזה במפים מתקשרים אליי, רק שנייה. אני עכשיו בדרך, קיצר, להוד השרון, אז היי לכם, אם אתם מהוד השרון, אני בדרך לשם, מסתבר שיש לי שם בני דודים, ויש היום אירוע משפחתי, מפגש משפחתי, של המשפחה של אבא שלי, כל מיני בני דודים שניים ושלישים שלו שבחיים שלי לא הכרתי, וכמו שאתם כבר יודעים, הוא נפטר כבר, אז חשוב לנו, חשוב למשפחה כאילו לשמור על קשר. ואני עכשיו בדרך לשם. אז זהו, השבוע יש לי כמה סרטונים ממש מגניבים שאני הולכת לעלות. אני כנראה יעלה סרטון נוסף גם באמצע השבוע, אז תוודאו שאתם בודקות את זה. ואני הולכת להודיע על הפרטים של המפגש שלי בצפון השבוע, באחד הסרטונים. אז זהו, תודה שהייתם איתי. לילה טוב, ביי!